הנדלן הכי יקר בעולם, אתה יודע מה הוא אומר? מה הוא? הרבה אנשים יגידו מנהטן, ישראל, צפון תל אביב, פר שמריהו, יגידו זה הנדלן הכי יקר בארץ או בעולם. ואני טוען שהנדלן הכי יקר זה המקום בראש של הלקוח ששם אנחנו נחרטים בתחום שלו. זאת אומרת שאם מישהו חושב על מוצר בצבע שחור מבעבע עם בקבוק שעם פקק אדום, אוטומטית כנראה לרוב האנשים כנראה שאיזשהו משקה יעלה להם. קוקה קולה. בלי להגיד שמות, יפה. אמרת אני אמרתי. יפה. החסות אומרת, עליי. כן, זאת אומרת בשטח הזה של משקה קל, כנראה שהמותג הזה קופץ לנו לראש במוח שלנו, ולכן הם עשו עבודה טובה, והם עדיין ממשיכים להשקיע בפרסום. עסק של 70 מיליארד דולר עדיין ממשיך להשקיע בפרסום, שווי המותג שלו. לכן גם אנחנו צריכים להיחרט במוח של הלקוח שלנו, בתחום שלנו. אם זה אדריכל, אם זה חשמלאי, קבלן, או מייצר פודקאסטים, מומחה לייעוץ שיווקי, מומחה ייעוץ פיננסי, סוכן ביטוח, whatever. ככל שאנחנו נהיה בתודעה של הלקוחות שלנו, שאנחנו יודעים לתת פתרון, זה אומר שמבחינתם של הלקוחות, הם יוכלו להפנות אלינו אנשים. מעולה, אני רוצה ככה באמת לקראת סיום לדבר על משהו שבעיניי הוא מאוד מאוד חשוב, על השגיאות של בעלי עסקים. אתה יודע, יש בסוף הרבה מאוד דברים שלא משנה, כמו שאמרת, איזה סוג עסק, עורך דין, רואה חשבון, קבלן, מייצר פודקאסטים, כולנו עושים בסוף את אותם שגיאות. כן. אז אולי בוא נדבר על איזה 2-3 שגיאות כאלה ועל מה אנחנו יכולים ללמוד מהם.